כבר 45 שנה שאני משדר לכם את רגעי הספורט הגדולים. את רגעי התהילה. הללויה, איזה שם! את רגעי השפל. ככה לא מודד, חבר! וגם רגעים שלא קרו מעולם. שם! איזה גולסו של ריאל! יורם, בכלל לא שר, כדור פגע בקורה. מחזה מרשים, אוהד ברצלונה, מניף דגל ממש מתחתנו. לא, לא, יורם, זה הכוון עם הדגל. והתסכול על הפנים של המאמן אומר הכל. נו, יורם, זה המוכר של הצ'ורוס. מה אני אגיד לכם? לפעמים להיות שדר מעולה זה לא מספיק. צריך גם לראות מעולה. לראשונה בישראל ורק ב-YES, הליגה הספרדית, הליגה הטובה בעולם, באיכות צפייה 4K, איכות הצפייה הטובה בעולם. וואלה, אני מי זה רציני. מגיע ראשון לאימון, הולך אחרון. YES 4K, הללויה.